על איזה עוד ניסוי מזעזע בבני אדם הסדרה Stranger Things מבוססת? תכירו את המונטוק פרויקט. בשנות ה-80 בארצות הברית, ליד בסיס אוויר נטוש בשם קמפ הירו בעיר מונטוק, התחילו להסתובב שמועות על ניסויים סודיים בבני אדם. ילדים שנעלמו, חיילים שעברו שטיפת מוח, ומכונות שפועלות על תדרים שיכולים לשנות מחשבה. לפי עדויות, הבסיס הפעיל תוכנית בשם The Montauk Project, שנועדה לבדוק אם אפשר ליצור טלפתיה, מסע בזמן, מניפולציה של מציאות, פתיחה של שערים למקומות אחרים, ושליטה בילדים עם יכולות מיוחדות. מי שחשף את זה היה בחור בשם ניקולס, שבספר שלו טען שהיה חלק מהניסוי, והוא גם אמר שהצליחו להשתמש בילדים כדי ליצור הקרנה של מפלצות מהתת מודע שלהם. יוצרי Stranger Things אמרו בגלוי, הסדרה שלנו התחילה כ-The Montauk Project, וזה גם היה השם המקורי, ואם אתם אוהבים תוכן נוסף, תעקבו לעוד. אז בגרסה המוקדמת של הסדרה, העלילה הייתה אמורה להתקיים במונטוק, ולא בהוקינגס. ואל הייתה אמורה להיות ילדת ניסוי שנלקחה מההורים, בדיוק כמו הסיפורים שניקולס סיפר. אפילו שער לעולם אחר הגיע מהתיאוריה של מונטוק על שער אנרגטי שנפתח בטעות. ובקמפ הירו בניסוי האמיתי באמת נמצאו חדרי מעבדה תת-קרקעיים, ולא מעט אנשים מהאזור סיפרו במשך שנים שהיו רואים ילדים נכנסים ויוצאים בליווי אנשי צבא. השמועה הכי חזקה היא שבאחד הניסויים יצא משהו מהשער. יצור שלא היה אמור להיות קיים, ברשת קוראים לו היום מונטק מונסטר. Stranger Things אולי הפכה את זה לפנטזיה, אך זו תיאוריה קונספירציה לעומת הסרטון הקודם על ה-MK אולטרה, שהוא היה ניסוי אמיתי עם תיעודים. מה דעתכם? רוצים חלק 3? שתפו אותי בתגובות.